Ok. C'est un gamin. Yalla, bye. Tu viens, hein? Attends. מה יש בחוץ, גור? קור שלג. אתה רוצה להרים שלג? תרים שלג ביד עם הכפפה. תרים. אוי, לא קר. זה קר? איזה. הרגל נתקעת בשלג? כן. בוא. תן לי. אין לג. תן לי. נתקע לך? זה. לא. אתה לא רוצה? לא בא לי. זה קר? זה קר. מה עוד? מה קורה שם, גור? אמא! מה קרה לאיש שלג? איש שלג מת! אין לנו איש שלג, לא נורא. יאללה, תמשיך. כל הכבוד, גורי, לנכנסת. מעולה, צבי, תמשיך. אבא, אתה בתוך האיגלו? בתוך בית של קרח? אבא, כוחי. לסגור? כן. אבל אין כאן דלת. אולי נמשיך לבנות? יאללה. למה? רק אתה צריך עליי? אני לא יכול לצריך עליך? בא לברוק על אבא! לא! לא, פוסט!